<תודה> שלום, תודה שחזרתם אליי. ובכל זאת, לפני שנמשיך בתיאוריה, נעשה הפסקה קטנה ונפתור כמה תרגילים לדוגמה. בואו נצא לדרך. תחילה, כרגיל, ניזכר במושגים ובמשפטים שאנחנו צריכים לצורך התרגילים האלה. אז יש לי וי מרחב וקטורי, יש לי s קבוצה, הקבוצה נקראת תלויה לינארית, עם קיימים סקלארים, אלפא 1, אלפא 2 עד אלפא k בשדה. לא, כולם 0. כך ש-α1v1 ועוד Alpha kvk שווה ל-0. צירוף לינארי לא טריוויאלי של 0, אז הקבוצה תלויה. אם בהכרח כל הסקלרים הם 0, כלומר אפשר לקבל את 0 רק בצירוף הלינארי הטריוויאלי, אז הקבוצה בלתי תלויה. הנה משפט שראינו, s תלויה לינארית, אם ורק אם קיים וקטור ב-s שהוא צירוף לינארי של הוקטורים האחרים בקבוצה. והנה עוד משפט קצת יותר ישן שראינו, אבל אנחנו נצטרך אותו, אז אני מזכירה אותו. V מרחב וקטורי מעל F, יש לי V1, VK ו-W וקטורים ב-V, אזי. הספן של V1, VK עם W שווה לספן של V1, VK, אם ורק אם W הוא צירוף לינארי של V1 עד VK. אם אפשר לכתוב את W באמצעות V1 עד VK, אפשר להשמיט אותו מהקבוצה הפורסת מבלי לשנות את המרחב הנפרס. והמשפט האחרון שאנחנו רוצים להיזכר בו, יש לי v מרחב וקטורי, יש לי s קבוצה ויש לי w תת מרחב. אם s מוכל, מוכלת ב-w, אז ספן s מוכל ב-w, כלומר, אם יש לי מרחב w ו-s קבוצה s נמצאת בפנים, מיידית גם הספן נמצא בפנים. זוכרים? זה היה משפט המינימליות, וזה פשוט עזר לנו להוכיח. אם אנחנו רוצים להראות שמרחב נמצא במרחב אחר, מספיק להראות שהקבוצה הפורסת נמצאת בפנים. אלה הדברים שנשתמש בהם בתרגילים שנפתור בשיעור הזה. אז הנה התרגיל הראשון. יש לי V מרחב וקטורי מעל השדה F, ויש לי U, V ו-W שלושה וקטורים במרחב V. העלנו פה כמה טענות ואנחנו רוצים או להוכיח או להביא דוגמה נגדית. הטענה הראשונה אומרת, אם קיימים אלפא בטא גמא ב-F לא כולם אפס, כך שאלפא U ועוד בטא V ועוד גמא W שווה לאפס, אז הספן של UV שווה לספן של UW. זו הטענה, אנחנו צריכים להחליט אם היא נכונה להוכיח ומי לא נכונה להביא דוגמה נגדית. שימו לב, מה אומר לי הנתון? קיימים סקלרים, לא כולם אפס, כך שהצירוף הלינארי נתן את אפס. יש לי צירוף לינארי לא טריוויאלי של אפס. מה זה אומר? ש-UVW, הווקטורים האלה, או הקבוצה שמכילה את UVW, תלויים לינארית. זה אומר, לפי משפט שהזכרנו, שקיים וקטור שהוא צירוף לינארי של האחרים. שימו לב שאני אומרת האחרים, לא קודמה ולא הבאים אחריו, כי אין לי מושג אם אפס בפנים או לא. ומאחר ואני לא יודעת שום אינפורמציה על U, V ו-W, אני לא יכולה להניח שום, אני לא יכולה להראות שאפס איננו, מותר לי להשתמש באחרים. אחרים, תמיד נכון. אז אם כך, יש פה מישהו קומבינציה לינארית של האחרים, אבל אני לא יודעת מי צירוף לינארי של האחרים, מי זה ומי הם האחרים שמשתתפים. למשל, אם הייתם אומרים לי ש-W שווה ל-Alpha-V, אז כש-Alpha שונה מ-0, אז הטענה הייתה נכונה. למה? נכון, אתה צודק. כי הספן של U-V היה יוצא שווה לספן של U-W, אבל במקום W אני אכתוב Alpha-V. Alpha-V ו-V, יש לי צירופים לינאריים, זה הכל אותו דבר. ולכן הטענה הייתה יוצאת נכונה. אבל אני לא יודעת את הקשר הזה. ובגלל שהקשר הזה, אני לא יודעת אותו, הוא ממש עוזר לי למצוא דוגמה נגדית לטענה. באמצעות הקשר הזה אני אוכל לסתור את הטענה. אני פשוט אדאג שהדבר הזה לא יקרה. הנה דוגמה. אני אקח את r2 ואני אקח u1, 0, v2, 0, w0, 10 v 20 w 01 הקבוצה התלויה לינארית, אנחנו רוצים להראות שהקבוצה תלויה לינארית, אבל הספן של U, V, לא שווה לספן של uw. אז קודם כל צריך לראות שהקבוצה תלויה לינארית, ואכן, פעמיים u פחות v ועוד 0 w שווה ל-0. לא כל הסקלרים הם 0, אבל הספן של U, V שווה לספן של u. למה? כי v הוא כפולה של u. אם אפשר לכתוב את v באמצעות u, נוכל להוציא אותו מהקבוצה מבלי לשנות את המרחב. לכן הספן של uv שווה לספן של u. אבל זה לא שווה לספן של uw. כאן, כשאני מסתכלת על u ו-w, אין לי מישהו צירוף לינארי של האחרים, ולכן אי אפשר להשמיט אף אחד מהקבוצה. ולכן, נקבל שספן uv לא שווה לספן uw. ומצאנו דוגמה נגדית. עכשיו מגיע התרגיל הבא. שימו לב מה כתוב פה. אם קיימים סקלרים, כולם לא אפס. כך שאלפא U ועוד בית אביב ועוד גמא W שווה אפס, אז ספן Uv שווה לספן Uw. ושימו לב להבדל. בתרגיל הקודם היה לנו לא כולם אפס. הפעם יש לנו כולם לא אפס. נכון, החלפנו את סדר המילים. כולם לא אפס, לא כולם אפס. שינינו רק את סדר המילים במשפט. ואנחנו שואלים האם עכשיו ספן UV שווה לספן UW. והפעם הטענה היא כן נכונה. לא כולם אפס, הטענה לא הייתה נכונה. כולם לא אפס, עכשיו הטענה נכונה. למה זה? אנחנו רוצים להוכיח. אנחנו צריכים להראות שספן Uv שווה לספן Uw. איך אנחנו מראים שוויון בין שני מרחבים? החלה כפולה. אבל תזכרו את המשפט שכבר ראינו. אם אני רוצה להראות החלה כפולה, איך אני מראה שספן Uv מוכל בספן Uw? צריך להראות ש-U ו-V שייכים לספן UW. אם הקבוצה בפנים, הספן בפנים. אבל רגע, אם אני רוצה להראות את זה, U משותף לשניהם. לכן מה שלי נשאר לעשות כדי לקבל את ההכלה הכפולה, זה להראות רק את האחר מהקבוצה שנמצא. כלומר, אני צריכה להראות ש-V שייך לספן UW, ואני צריכה להראות ש-W שייך לספן UV. כי את U כבר יש לי משותף בשניהם, וברגע שהקבוצה בפנים, הספן בפנים, וסיימנו. עכשיו, אני יודעת שהנתון אומר לי שהסקלרים אלפא, בטא וגמא, כולם לא אפס, ולכן אני יכולה לחלץ את W, כי גמא שונה מ-0. הנה, אני יכולה לכתוב את W באמצעות מינוס אלפא חלקי גמא U, מינוס ב' חלקי גמא v, והנה כתבתי את w באמצעות u ו-v. מה זה אומר? זה אומר ש-w שייך לספן U ו-V. ולכן ספן U, W מוכל בספן U ו-V. u נמצא, w נמצא, הנה הראתי, הקבוצה נמצאת, הספן נמצא. יש לי הכלה בכיוון אחד. עכשיו אני רוצה להראות הכלה בכיוון השני. איך אני אעשה את זה? באותו אופן בדיוק. אני יכולה מהשוויון הזה גם לבודד את V, כי אני יודעת שגם המקדם של V שונה מ-0. הבטיחו לי, כולם שונים מ-0. אז את יכולה לבודד את מי שאת רוצה. והנה, אני באמת מבודדת את V, ואז אני אקבל ש-U נמצא. V נמצא כי אני אוכל לבודד את V מהמשוואה ולקבל אותו באמצעות U ו-W, ולכן V שייך לספן של U-W, הקבוצה בפנים, הספן בפנים. וכמובן, שמאכלה כפולה אנחנו מקבלים את השוויון. והוכחנו את הטענה. תרגיל שתיים, שוב, להוכיח טענות או להפריך על ידי דוגמה נגדית. בואו נראה מה הטענה הראשונה אומרת, u, v ו-w קבוצה בלתי תלויה לינארית, אז כל שני וקטורים בקבוצה בלתי תלויים לינארית. כלומר, אם אני יודעת ש-u, v ו-w בתל, הטענה אומרת שגם u, v בתל, או v, w בתל, או u, w בתל, כל שניים הם בתל. אז הטענה היא נכונה, אנחנו נראה לדוגמה את u ו-v. האחרים אפשר להוכיח באותה דרך. לפי המשפט שהזכרנו, אם U ו-V תלויים לינארית, בסתירה למה שאומרים פה, הם יהיו תלויים לינארית אם ורק אם יש וקטור שהוא צירוף לינארי של האחרים. כלומר, אחד משני אלה הוא צירוף לינארי של האחרים, כלומר של השני. רגע, אז עכשיו בואו נוסיף לכאן את W. אז עדיין יש לי וקטור צירוף לינארי של האחרים. אם נניח v הוא צירוף לינארי של u, אנחנו נוסיף את w מקדם 0. זוכרים? כבר ראינו את הפטנט בשיעור הקודם. ואז נקבל שיש כאן מישהו צירוף לינארי של האחרים. וזה אומר שהקבוצה כולה תלויה לינארית u ו w, אבל זה סותר את הנתון. ולכן אין מצב. קיבלנו סתירה, ולכן חייב להיות ש-u ו-v בלתי תלויים לינארי. כי אם הם היו תלויים לינארית, הם היו הופכים את U, V ו-W לתלויים לינארית בסתירה לנתון. הסעיף הבא, נבדוק האם ההפך של מה שכתוב כאן הוא נכון. U ו-W בטל, אז כל שניים בטל יצא שזה נכון. בואו נראה מה ההפך של הטענה, ונבדוק כי גם היא נכונה. אם כל שניים מתוך U ו-W בטל, האם זה אומר שגם השלשה בטל? תחשבו על זה רגע. מה אתם חושבים? אני מקווה שהגעתם למסקנה שזה לא נכון. שוב, ניקח את v להיות r2 בשביל להביא דוגמה נגדית, וניקח את הוקטורים u להיות 1,0, v זה 0,1 ו-w זה 1,1. כל שניים פה הם בתל. איך אנחנו יודעים את זה מאוד מהר? u ו-v, 1,0,1. האם אפשר לכתוב מישהו באמצעות השני? לא, אז הם בטל. 0, 1, 1, 1, האם אפשר לכתוב מישהו באמצעות השני? לא, יש כאן 0, יש כאן 1, זה לא ניתן לביצוע. וכמובן, גם U ו-W בטל. כל שניים הם בטל, אבל השלושה ביחד תלויים ליניארית. למה הם תלויים ליניארית? כי אני יכולה לכתוב U ועוד V פחות W שווה ל-0. לא כל הסקלריים הם 0. קיבלנו צירוף לינארי של וקטור האפס בצורה לא טריוויאלית. מסקנה U, V ו-W תלויים לינארית. זהו חברים, סיימנו להפעם. בשיעור הבא נמשיך את המשפטים ואת התיאוריה. תודה רבה.